אלה, זה הקיר שנפגע, בעיקר. חלק מהרסיסים בכלל חדרו עד לצד השני של הקיר. המזגן, הלך, המקרר, המקפיא, המכונת כביסה, הארון. זאת המציאות שאנחנו תושבי עזה חיים בה כבר למעלה מ-18 שנה. אני כועס כי אני רואה שהדבר הזה נמשך. בעצם אתה רואה שאין לזה סוף, זה לא נגמר. וכל יום מתרחשות שריפות, אין יום שלא הייתה פה שריפה. זאת אומרת, 4 חודשים עוד. ואנחנו בעצם נשארים פה לא כי אנחנו מתאבדים שיעים, אלא כי אנחנו רוצים לקיים פה חיים. כשמגיעות לפה יותר מ-25 משפחות לנחל עוז, מצוק איתן עד היום, אז ברור מי ניצח. כל פוליטיקאי שאומר שצריך להגיע להכרעה ולחסל את החמאס או לשטח את עזה, בעצמו, הוא בעצמו לא מאמין בדברים שהוא אומר. החמאס, בנוסף להיותו ארגון טרור, שאני לא... אין מה להכחיש את זה, אבל זה גם ארגון שהוא בעצם ממשלה. השתנו יחסי הכוחות באזור, השתנו האינטרסים, יש את מדינות ערב המתונות. למדינות האלה ולישראל יש אינטרס משותף להילחם בקיצוניים, להילחם באסלאם הקיצוני. זו האופציה היחידה שנשארה כדי להכריח את החמאס להגיע להסדרה. אני לא מדבר על הסכם שלום, אני מדבר הסדרה, כלומר, הפסקת אש ארוכת שנים, שתיתן לנו פה שקט. פעם היה בארץ אזור תעשייה, שעובדים פלסטינים היו נכנסים ועובדים. אתה חושב שהדבר כזה אפשרי היום? המפתח הוא הכלכלה. ברגע שיכניסו לפה אלפי עובדים מרצועת עזה, שאלה דברים שהיו בעבר, זה גם כן יכול לשחרר לחץ. היום חלק מהסיבה לכל ההסלמה הזאת, זה בעצם שאין להם מה להפסיד. בן אדם שאין לו מה להפסיד, אז הוא גם מוכן למות. לפתור את המצב, אנחנו רק מכילים ולא מנסים ליזום פתרון אמיתי. וזאת באמת הבעיה. זאת חובתה המוסרית של הממשלה כלפי האזרחים שלה, לנסות ולהגיע לפתרון שהוא לא פתרון אלים, אלא להסדרה מדינית שתיתן פה שקט בעולם.